כן. למה שהיה, איך שאנשים הרגישו, ומה היו תנאים, באיזה תנאים היו חיים. כן. מה הביא אותם לחיות כפי שחיו. כן. אגיד למצלמה שהיום יום ראשון, 14 ליולי 2013, רעיון מספר 5 עם מנחם מגן. מנחם, בוקר טוב. בוקר טוב, אז בואו נתחבר לנקודה, ואנחנו עכשיו כ6 חודשים אחרי בואי לארץ, כן. 6 חודשים מאוד דרמטיים, לפני הכרזת המדינה, עם הכרזת המדינה, עם מלחמת השחרור, שעדיין בעיצומה, אם כי באזור שלנו, פחות או יותר התחיל לשרור שקט. ואחרי חצי שנה, שלא הוצאתי את אף החוצה מאז שדרכתי על אדמת הארץ, פעם ראשונה הגעתי לעיר חדרה, ועשיתי טיול גם לצפון הארץ, והכרתי את הגליל, את היופי של הארץ הזאת. בינתיים התחלתי עד להרגיש בבית. זה לא היה מסובך, כי היו לי חברים שבאו איתי מאנגליה. הם הגיעו לפניי, אבל בעקבות עבודתנו עם הבויז באנגליה, אז אנחנו היינו בעלייה ב', אבל סוף סוף הגענו. ומה מצאתי? איך היה נראה המקום הזה? מה זה היה קיבוץ שעד עכשיו אני לא ידעתי אותו, אלא מבחינה קצת תיאורטית, איך זה היה נראה בפועל. אז כל צריכים לומר שהיו בו ודאי כ150 חברים, אני מניח, והיו כבר ילדים. כי הגרעינים האלה שהרכיבו את הקיבוץ, פולנים, יוצאי פולין, יוצאי גרמניה, אוסטריה, הם היו בארץ כבר מספר שנים וחיכו לעלייה. עלייה לקרקע, אני מתכוון. ככה שהם לא יכלו לדחות אין קץ הקמת משפחות. אז היו כבר ילדים קטנים. לכן אחד המבנים הראשונים שבנו היה בית תינוקות, ואחרי זה גן ילדים ובית ספר לכיתות יסוד. כן, לפני שבנו מבנה אחת מגורים לחברים. הייתה אווירה של חברותה. האנשים הכירו הרבה זמן. רבים מהם הכירו עוד מחו"ל, מן התנועה. היה להם רקע משותף בתנועת הנוער, בעיקר השומר הצעיר. וכמובן זה אפשר לך מהר מאוד ליצור קשרים חברתיים ולהרגיש בבית, להשתלב מבחינה חברתית. זה היה מאוד חשוב. עכשיו, הכל היה נראה מאוד מאוד פרימיטיבי. אנחנו גרנו בצריפים מסוגים שונים, והיה בו דירוג ממש של צריפים, יותר משובחים, יותר גדולים, יותר קטנים, היו צריפונים קטנטנים, ובין היתר אני עוד אגיע על המנגנון, על המבנה הארגוני של המקום. אז בין היתר היה גם ועדת שיכון, שהם היו צריכים תמיד לדאוג שלכל אחד יהיה המקום איפה לשים את הראש. והם היו כמובן מעורבים היטב בדרגות האיכות השונות של הדיור, והיה נושא של ותק. כל אחד היה ממוקם בסולם של ותק. איך קבעו את הוותק? הוותק היה צירוף של 2 תאריכים,
אחת הגיל של האיש או אישה, והשני מספר השנים בארץ. כלומר, מי שהיה הכי מבוגר והכי הרבה זמן בארץ, הוא היה הכי ותיק בסולם הוותק. והנושא הוותק הוא קבע לאורך שנים בהרבה מאוד נושאים. כן, ואנחנו כולנו קיבלנו את זה כפתרון הגיוני, ואף אחד לא התקומם. וגם לי היה לי הוותק שלי. כמובן, אנחנו היינו די מאחור בסולם בוותק. ככה שאחרי שעזבתי עם אשתי את האוהל, אז עברנו לאיזה צריפון, זה היה איזה 2 מטר, 3, אני יודע, שם היה מקום לשתי מיטות, מה שנקרא מיטות סוכנות, זה מיטות ברזל האלה, וביניהם היה בקושי מעבר, שמנו שם ארגז תפוזים, התפוזים אז היו בארגזי עץ, זה היה הרהוט שלנו. ולא היה שם לא חשמל, לא שום דבר, ולא מים, כלום. ובכלל לא היו שירותים צמודים בשום מבנה מגורים. היו שירותים ציבוריים, והיו מקלחות ציבוריות, אבל מקלחת ציבורית, כן. אחרי המלחמה, תוך כדי המלחמה כבר הגבולות נפתחים, אתם מתחילים כבר מיד לקלוט אנשים שהגיעו מאירופה? כן, קליטה זה היה עניין כמעט קבוע, אם כי זה הלך תחת, לפי זמנים שונים, או בטפטופים, או היו תקופות שבבת אחת יכולנו לקלוט כמה משפחות בעת ובעונה אחת. יצא לך לפגוש מישהו מהשכונה, מהילדות, ששרד את המלחמה והגיע? לא, אני הכרתי רק אנשים שחייתי איתם את שנות המלחמה באנגליה. לא, אבל אנשים שהגיעו לארץ בכלל. כן, היו מגרמניה, מהעיירה שלי. כן. אפילו בני דודים לא מדרגה ראשונה, שהם הגיעו עוד לפני מלחמת העולם השנייה לארץ, והיו גם קיבוצניקים. הם לפניך שפגשת כאן. לא, אני אומר כאלה ששרדו את השואה. אבל הם לא היו פה, בקיבוץ. לא. הם היו מבוזרים בקיבוצים אחרים. המעניין אותי, הסיטואציות האלה של לשמוע על השואה ממקור ראשון, שיושב אדם ומספר לך חוויות שואה. לא, אני לומר את האמת, נושא השואה איפשהו נדחק. זה נדחק, כי היו אנשים שהיו ניצולי שואה בין החברים. והיו חברים שהיו, ישבו בכלא סובייטי, כן? והסיפורים האלה התגלו עם הזמן. ישבו בכלא הסובייטי בגלל חברותם בשומר הצעיר? בגלל היותם ציונים. ציונים. הציונות נאסרה על ידי הקומוניזם. נכון, נכון. יש לי עוד שאלה אחת בכיוון העניין הזה של ניצולי השואה, והחבר'ה שנקלטים כאן, הם מדברים על זה שלא דיברו, שהם הסתגרו, לפעמים התנהגויות מוזרויות לגבי אוכל או דברים כאלה. אתה זוכר פה גם מקרים כאלה? זה לא, אבל אני זוכר היו לנו מקרי התאבדות. ואני יכול, של ניצולי שואה, כן. פה בקיבוץ? כן, היה חבר שאפילו איזו תקופה עבד איתי בפרדס, רווק, כן, שיום אחד, כן, מצאנו אותו במטע, על יד ברז מים, כן, התברר שהוא בחר באמצעי מאוד קשה, כן, הוא פשוט שתה פרטיון. ומיד רצה להגיע לברז, ועל יד הברז הוא כמובן מצא את מותו. פרטיון מה זה, חומר ריסוס? זה חומר ריסוס מאוד מאוד רעיל, מאוד רעיל. פרטיון. הכרת, הוא סיפר לך מה עבר עליו לפני זה?
לא, אבל הוא היה אדם שהדיכאון היה כתוב על פניו. כן. בן כמה הוא היה כשהוא התאבד? הוא היה כמה שנים צעיר ממני, אני מניח. ככה שהוא בטח היה 25, משהו כזה. הוא קבור פה בקיבוץ? כן, כן, בהחלט. אני אפילו יודע בדיוק איפה הקבר שלו, כרגע ברח לי השם. כן, כרגע ברח לי השם. אוקיי, אז זה כואב מאוד הסיפורים האלה, ואלוהים יודע מה הוא כן, אבל היו לנו סך הכל 3 מקרי התאבדות בקיבוץ. 3 מקרי התאבדות של ניצולי שואה, רק בקיבוץ המעפיל. כן, כן. וואו. כן, כן, כן. בהחלט. טוב, בואו נחזור אם ברשותך זה בסדר שאני אשאל שאלות על התקופה, מכל מיני כיוונים. לא, זה בסדר גמור איתי. זה חשוב לי מאוד מה שם. עכשיו בכיוון אחר אני רוצה לשאול על תחילת קום המדינה. השומר הצעיר, קמה מדינת ישראל בנטייה מערבית של בן גוריון לכיוון ארצות הברית, והשומר הצעיר מתארגן להפיכה. מה קורה פה במעפיל עם זה? מתארגנים נגד בן גוריון. לא ארגנו הפיכה. קודם כל, מה שנקרא נגד בן גוריון, כלומר נגד מפא"י, מה שנקרא אז מפלגת פועלי ארץ ישראל. בזירה הפוליטית היו מספר מתנגדים למפלגה, גם מימין, כן, גם ברוויזיוניסטים. בוודאי, כן. וגם משמאל. אבל אנחנו הרי יותר מאוחר, כשכבר השומר הצעיר היה פוליטית, חלק ממפלגה, כן, למעשה השומר הצעיר הקים מפלגה בשם מפלגת השומר הצעיר. ואני, עבדך, בחודש מרץ, כמה 3 חודשים אחרי שהגעתי לארץ, אני בעצמי הייתי בעל מודעות פוליטית מאוד מובהקת. הייתי בתל אביב, אני חושב שבאולם אוהל, שלא קיים היום, לוועידת ייסוד של מפלגת הפועלים המאוחדת, היא מפ"ם, שהורכבה מ3 מפלגות. אחדות עבודה, שזה היה בעיקר כקיבוץ מאוחד, שעמד בראשו יצחק דבנקין, והיה פועלי ציון שמאל, שבראשו עמד דוקטור קבלינסקי מהטכניון בחיפה, הוא היה מנהיג, והיה מפלגת השומר הצעיר, עם מאיר יערי ויעקב חזן, המנהיגים. כן. וכמה אז מפ"ם, אני הייתי נוכח בוועידה ההיסטורית הזאת, כן, במתכונת הזאת מפ"ם לא החזיקה הרבה זמן, כי אחדות העבודה אחר כך פרשה, וכלומר המפלגה התפלגה, אבל באותו זמן, בחודש מרץ, אני שמעתי, זה היה לפני הכרזת מדינה, שמעתי יריות, כן, מכיוון יפו. כן, היו כבר הרבה מאוד אירועים בתחום הביטחוני. אז דרך ירושלים הייתה כבר מאוד מסובכת, מסוכנת. אבל טוב, אני לא רוצה, מנסה להיות קצת שיטתי ולא להתפזר על הכל בכל משפט שני. המבנה הארגוני שמצאתי, אני מצאתי דמוקרטיה ישירה, כמו שאני, שהספקתי סך הכל ללכת לגימנסיה הומניסטית 6 שנים, ולמדתי קצת היסטוריה מיוון העתיקה. זה הדמוקרטיה הישירה של כיכר אתונה. בהבדל אחד שלהם היה מעמד של עבדים.
שלנו כמובן לא, אבל הציבור כולו היה הפרלמנט. והפרלמנט היה שכן בחדר האוכל. ומדי מוצאי שבת, להוציא מקרים בודדים, הפרלמנט הזה היה מתכנס. אנחנו קראנו שיחת קיבוץ. כן, בקיבוץ סמכות קרא לזה אספת קיבוץ. כן, והשיחה הזאת נוהלה על ידי מזכיר הקיבוץ. וכל דבר שאתה יכול להעלות על הדעת, דברים חשובים, כדברים טריוויאליים, הועלו לדיון, וכל אחד היה רשאי לדבר ולשאול שאלות, והמזכיר היה חייב להתייחס לכל שאלה. מיטבה, דמוקרטיה במיטבה, כן? זה היה אולי קצת במובנים שלנו היום, קצת קריקטורה של דמוקרטיה. כן, כי זה אנחנו יותר, אבל זה הפך למין, היה עניין רב, והשיחה הייתה מאוכלסת. מי שלא בא חשב שהוא יפסיד משהו חשוב, כן. כמובן שהיו הצבעות, ההצבעות היו גלויות, בהרמת ידיים. בשלב הרבה יותר מאוחר הגיעו גם להצבעה חשאית, אבל זה היה שנים אחרי זה. עכשיו, שלושת התפקידים המרכזיים בקיבוץ היו מזכיר הקיבוץ, רכז המשק והגזבר. כלומר, אלה היו שלושת המרכזים, וכל התפקידים נבחרו מחדש מדי שנה. כלומר, אפשר היה להאריך כהונה בעוד שנה, זה בסדר, אבל היה צורך להצביע כעבור שנה, לתת מחדש אמון בבעל התפקיד. ועל יד זה היה לנו מספר לא קטן של ועדות, שפחות או יותר כיסו את כל תחומי החיים בקיבוץ. ועדות חשובות יותר, חשובות פחות, שבדרך כלל היו מורכבות משלושה אנשים פחות או יותר, חוץ מאולי מוועדת משק, שהיא הייתה ועדה יותר רחבה, כן, שהיא דנה בנושאים כבדי משקל, כן, כמו השקעות, הלוואות, תקציבים, דברים כאלה. לתת דוגמה, אז הייתה ועדת חברים. ועדת חברים זה ועדה חברתית. היו גם בעיות בין חברים לעצמם, זה הגיע לוועדת חברים. היו בעיות של חברים אל מול המוסדות. הייתה ועדה חשובה. זו הייתה ועדה ששם נבחרו אנשים שבמיוחד כן זכו לאמון רחב של הציבור. כן. הייתה ועדת בריאות כמובן, הייתה כבר מרפאה קטנה, והיו שתי אחיות, והיה לנו רופא מקופת חולים כבר אז. במקום הזה, דרך קבע, היה פה רופא, דרך קבע. היום אין לנו רופא דרך קבע, אבל אז זה היה הרבה מאוד שנים היה. הוא היה גר במקום, עם משפחתו, כן. היו ועדות תרבות, ועדה מאוד חשובה. לוועדת תרבות, עם הזמן הם הקימו כלים לחיי תרבות כמו מקהלה. מקהלת המעפיל התקיימה 25 שנה. אני בעצמי הייתי חבר במקהלה. היה לנו חבר מוזיקאי שהיה מורה למוזיקה, בעל השכלה מוזיקלית, שהוא היה מנצח המקהלה. והמקהלה הופיעה בכל חג ובכל הזדמנות, ואפילו בחוץ. כן, הזמינו אותנו לאירועים פוליטיים, ואני זוכר פעם בהרי ירושלים את הגילוי מצבה
יער על שם הצבא האדום, או משהו, מקהלת המעפיל הופיע שמה. כן. זה היה מאוד נחמד, והתכנסנו הרבה מאוד, כן, לחזרות. הייתה אז המקהלה, ומאוד טיפחו גם מוזיקה בכלל, כלים, גם בבית ספר, ככה שבאירועים גדולים כמו סדר פסח, הופיע גם מקהלה וגם תזמורת קטנה, וככה שזה היה מאוד מאוד חגיגי. כמובן זה בא על ידי ביטוי גם בציון החגים, למרות שאנחנו היינו קיבוץ חילוני באופן מוחלט. לא היה בית כנסת. לא היה בית כנסת ולא היה שמץ של דתיות, אבל אנחנו מצאנו את הדרך, כן, לשלב גם ערכים יהודיים, אם בסדר פסח, בדוגמה, בחג הביקורים, כן, שבשבילנו זה היה קודם לכל חג חקראי. זה היה אמיתי, חייתם את זה. כן. כל עונות השנה בעצם, זאת יהדות דרך החקלאות, דרך החיבור לטבע. נכון, נכון. אני בעצמי, לעתים קרובות, אני ארגנתי את ההופעות בחג הביקורים, זה תמיד התקיים מתחת לכיפת השמיים, בשדה, ברוב פאר, כל ענף עשה מאמצים, הייתה ממש מין תחרות כזאת, מי תהיה לו ההופעה הנאה והמרשימה. כן. אני רוצה להגיד לך שאני חשבתי על זה במהלך השנים, שבחשיבה דטרמיניסטית, אפשר להגיד שכדי להגשים את שיבת העם היהודי לארצו, ולעבוד את אדמתו, ולהקים יישובים, היה צריך זרם לפחות כמו השומר הצעיר, שמתנתק לכאורה לחלוטין מהתפילות ומהבית כנסת ומכל הזה, אבל עושה את העבודה בשטח אמיתי. וזה, הדוגמה הזאת של הקיבוצים של השומר הצעיר היא קלאסית בעובדה, כי אתם שמתם הכי הלכה למעשה שיכול להיות את שיבת העם היהודי לאדמתו, לאדמה, ולביקורים ולדברים ולחגוג את זה, וכתבתם מחדש את האגדות. הוצאנו הגדה, בהתחלה קיבוצים, כל קיבוץ הכין לו הגדה משלו, של פסח. כן, אומרים שיש 1000 אגדות. אחר כך הייתה הגדה קיבוצית, כללית, של השומר הצעיר לפחות. הגדה מאוד יפה, כן, האגדות האלה שמורות אצלי עד היום הזה, כן. ושאנחנו עכשיו מקיימים סדר פסח במסגרת המשפחה, אנחנו עדיין נעזרים ומשתמשים בהגדות האלה, כן, כי הם כל כך דיברו אלינו, כן. זה לא היה הסגנון התנ"כי או התלמודי הכבד. כן. תגיד, בהקשר הזה של היהדות והציונות, מתי פעם ראשונה אתה רואה את העיר העברית הראשונה, תל אביב, ומתי אתה רואה פעם ראשונה את עיר הקודש? אתה זוכר את האירועים האלה? כן, לאשתי היה דוד בתל אביב עם משפחה. ודוד עם אשתו, והיו להם 2 בנים צעירים מאיתנו, אבל ככה שהיינו מבקרים אצלם בתל אביב. כן. כמה זמן נמשכה הנסיעה לתל אביב? אבל אני אף פעם לא ביקרתי הרבה בתל אביב. הכי הרבה הייתי בתל אביב שעה ששימשתי מזכיר קיבוץ במשך 2 בשנות ה-60, 63, 64. כן. אני מדבר על הביקורים הראשונים, איך נראתה תל אביב בתחילת שנות ה-50 בשבילך? טוב, אני יודע, אני הייתי עם הבן הבכור, שנולד ב-49 ביולי, עכשיו היה לו יום הולדת 64. נסעתי לבית הדוד,
ועמדנו על גג הבית, על יד... אתה רוצה לענות? יש לך טלפון. לא, אנחנו לא נענה עכשיו. עמדנו על גג הבית כאשר עבר מצעד השלל אחרי מבצע סיני. זה היה ביום העצמאות, נדמה לי ב-56. הילד היה בן 7. כן. ואז... 57 כנראה, כי 56, אוקטובר 56 הייתה המלחמה. אז זה ביום חג העצמאות 57. כן. בבן יהודה, הם גרו ברחוב צדדי, אבל מהגג יכולנו להשקיף על בן יהודה, וראינו איך שהטור השלל עובר. כמובן לא רק הטור השלל, וכל חגיגה בשבילנו זה היה מאוד מרשים אז, כן. צה"ל, צבא הגנה, כן, במשך השנים היחס ככה קצת השתנה, נעשינו הרבה יותר ביקורתיים. כן. עכשיו, הייתה לנו ועדה פוליטית, אם כבר אנחנו מדברים על זה, כי אנחנו לא ראינו את עצמנו מנותקים מן הנעשה בארץ. אנחנו רצינו להיות חלק בלתי נפרד מן הארץ. בוועדה פוליטית היה קשר, כן, קודם כל מדי פעם הזמנו אנשים פוליטיים ושמענו הרצאות. אנחנו יצאנו להפגנות שהיה צורך. אני זוכר, זה היה מתואם לפעמים עם ההסתדרות, עם התנועה הקיבוצית כולה, עם מועצת פועלי תל אביב. אנחנו צעדנו באלנבי בתל אביב וצעקנו לחם וקרח. אתה שואל למה קרח? כי לא היו מקררים, כן, והיו צריכים למכור את הקרח בבלוקים, וזה כנראה היו בעיות, אני לא זוכר בדיוק, אני זוכר את הסיסמה, לחם וקרח. אחרי זה היו צועקים לחם עבודה, היה גם לחם וקרח, כן. ובאחד במאי כמובן, אחד במאי היה חג גדול, היינו לרוב בתל אביב, היינו גם בחיפה, כן, והקיבוץ צעד תחת דגלו, ואני הייתי אקורדיוניסט, אני ניגנתי אקורדיון, ולקחתי איתי את האקורדיון, וצעדנו ושרנו בסך. אתה עוד מנגן? לא, כבר שנים לא. ויש דור צעיר, אחר כך נכנס לעניינים, הם עשו את זה יותר טוב ממני. ודגל הקיבוץ, יש לקיבוץ דגל משלו, כן? יש הכל מתועד. ודגל המגל והחרב? יש צילומים. והמגל והחרב? לא, זה לא... איפה הנושא הזה עכשיו, שאני יודע שבקיבוץ העוגן היה בונקר, הכינו נשק, הייתה תוכנית, איפה המעפיל בתוך התמונה הזאת הגדולה של המאבק הפוליטי? בבן גוריון, במדינה. איפה ההתייחסות לסטלין, לשמש העמים, איפה זה מקבל ביטוי בקיבוץ כאן? זה היה אקטואלי, כן, זה סיפור, קודם כל, אם אני, זה מוריד אותי קצת מהסיפור של הקיבוץ באופן ישיר, אבל זה נגע גם לנו. תראה, אני שואל אותך... היו לנו חברים, אתן לך דוגמה, היה לנו חבר טוב, הוא לא חי, הוא היה מבוגר ממני בכמה שנים טובות, שהוא עבר מפולין, כשפולין חולקה בין רוסיה וגרמניה, אחרי הסכם מולוטוב-ריבנטרופ, לצד הרוסי, ועם הזמן הוא התגייס לצבא האדום. הוא הלך עם הצבא האדום לכל אורך הדרך עד ברלין. אבל הוא הכיר את השיטה הרוסית ואת המשטר מבפנים. והיה עוד חבר שהוא ישב בכלא ברוסיה על פעילות ציונית.
החברים האלה באו הנה. החבר הזה עבד איתי בפרדס, והיו בינינו ועוד חברים ויכוחים סוערים. אנחנו רצינו לראות ברוסיה הסובייטית דבר של התפתחות, שלב חדש בהיסטוריה. פשוט מאוד. אנחנו, בדיעבד אפשר להגיד, יותר נכון המנהיגים שלנו, כן? עצמו עיניים לדברים שלא היו סבירים באופן מוחלט, כן? עד שזה היה זעזוע גדול, עד שאחרי מות סטלין, חרושצ'וב נשא את הנאום המפורסם בוועידה ה-20 של המפלגה הקומוניסטית, וגילה שם את כל הפשעים של קודמו. זה היה זעזוע כבד גם פה. ואז קם תנועת סנה. סנה פרש ממפ"ם, משה סנה, כן? אדם עם קסם אישי רב, מוכשר מאוד, וכשהוא הלך, הוא שכח הפרח חברים מתוך הקיבוצים. וגם מפה אנחנו הוצאנו, במעפיל זה היה כמה ספורים, אולי 6-8 איש, שהיו מזוהים עם סנה ומפלגתו החדשה. כן? זה היה משבר רציני מאוד, כן? בקיבוץ המאוחד זה היה בכלל, קיבוצים שלמים התפלגו. ככה השכנים שלנו, גבעת חיים, זה היה קיבוץ אחד, וזה הפך לקיבוץ המאוחד וגבעת חיים יחוד, שהם שוכנים בשני צידי הכביש. כן. זה היה משבר רציני. אבל מנחם, אני שואל למה אתה לא עונה לי, או שאין משהו בשאלה אותי, או שיש משהו שאנחנו לא יודעים. הייתה כוונה של הקיבוץ, של השומר הצעיר, להשתלט על השלטון בארץ ולהביא לכאן קומוניזם? לא, לא, לא. לא? לא, זה... אפילו לא בפנטזיה? לא, לא, זה לא היה ולא נברא. אני לא יודע מאיפה אתה שואב את זה. התארגנות עם נשק, אתה יודע שהייתה? זה לא מתועד. הרי חברי השומר הצעיר, וביניהם אנשים דגולים, היו בממשלה, ממשלת ישראל מההתחלה. בממשלה הראשונה של בן גוריון היה אדם כמו בנטוב, שר הבינוי, אחת ממשמר העמק, כן? והיה פלט מקיבוץ שרית, וישבו בפרלמנט. בסדר, אבל אתה אומר שלא הייתה שום התארגנות? לא. כל הסיפור הזה לא נכון? לא היה ולא נברא. לא יודע מי העלה את זה, אולי אורי מילשטיין. לא. יש היסטוריון ימני שהוא מעוות ומסלף דברים. לא, אני מדבר בקיבוץ העוגן. אני דיברתי עם מישהי מהדואר, ואבא שלה היה פעיל, ויש אצלה עדיין את הנשק בבית שהוא הסתיר לא, נשק. היו בקיבוצים, במעברות, היו, איך קראו להם, הסליקים. לא נגד הבריטים, אני מתכוון. הסליקים... נגד הממשלה. לא היו סליקים לממשלה, לא היה דבר כזה. להפך, הרי השומר הצעיר היה מעורב בצבא עד צוואר. בסדר. כן, כמו שמעון אבידן. אבל אתה שמעת את הסיפור הזה? שמעון אבידן, שהוא עמד בראש חטיבת גבעתי. אני יודע, כן. כן. אבל הוא עמד בגבעתי בקום המדינה. רק רגע, אני מדבר... בקום המדינה, ודאי. אחר כך הוא הפך למזכיר הקיבוץ הארצי, דרך אגב. אז רגע, אתה אומר, אבל אתה שמעת שיש לפחות שמועה כזאת? לא שמעתי אף פעם. טוב, בוא נמשיך הלאה. עכשיו אני רוצה לדבר איתך לגבי לפני מותו של סטלין ולפני חורצ'וב על משפט הרופאים. איך זה, מה זה עושה לכם? תראה, משפט הרופאים זה כבר... היה לנו פרשת אורן. כן, אורן. זה נגע לקיבוץ הארצי באופן ישיר. כן. כמו מרדכי אורן, חבר קיבוץ מזרע, כן? שהיה מעורב
מבחינה פוליטית מטעם התנועה בכל מיני ארגונים בינלאומיים. נו, אז זה לא חלק מ... הוא אז נעצר בצ'כיה. כן. כן. זה היו אז המשפט בצ'כיה. שמו הפרטי זה מרדכי. מרדכי אורן, כן. אז ספר על זה, אבל הנה, שוב, זה חלק מחתרנות נגד המדינה. לא, לא, לא. אני לא מחפש פה להוציא כתב אשמה, אני מחפש ללמוד שיעור היסטורי. להפך, על מה האשימו אותו? על מה האשימו אותו בצ'כיה? אני לא יודע, תגיד לי אתה חיית. הצ'כים, הם היו פרו-סובייטים. כן. והוא הואשם בתור מרגל נגד הסובייטים. נגד הסובייטים. ודאי, ודאי. הוא ישב 3 שנים. ואני זוכר את היום שהוא סוף סוף שוחרר. הוא עבר משדה תעופה דרך כביש 4, כביש 2 לא היה קיים עוד, כן? ואנחנו כולנו הלכנו, לא כולנו, מי שהלך לצומת כפר הרועה, לחכות שהשיירה עוברת איתו כדי לברך אותו. ואני הכרתי אותו כבר בתור שליח לאנגליה, שאנחנו ישבנו באנגליה, השמץ רואה הבא, כן? הוא הגיע למחנה של ה-The Boys? כן, היה שליח מן הארץ לביקור, כן? ככה שהוא היה אישיות ידועה, כן? היו בתוך התנועה, בתחום המחשבה הפוליטית, היו ניאנסים. מי שקצת יותר שמאלי, מי שקצת יותר ימני. אבל מה שקרה, זה מה שרציתי להגיד, שהחברים האלה, שהם התנסו על גופם מן המשטר, עיוותי המשטר הסובייטי, כן? מיארי לא אהב שהם יתחילו פה לפזר את כל מיני סיפורים. עד כדי כך שנתן הוראה לשליחים באיטליה, שם היו מחנות מעפילים שחיכו לעלייה, כי העלייה הייתה מדורגת, כי האנגלים לא נתנו להיכנס בחופשי, כמו שאני התנסיתי בזה. הוא נתן הוראה להוריד את הלהבות. שאותם האנשים שבאים להשפיע עליהם, שישתקו, שלא יפזרו יותר מדי סיפורים. בדיעבד זה היה דבר נורא. מה אפשר ללמוד מזה להיסטוריה? מה אתה יכול להגיד לי שאני אוכל להגיד לדורות הבאים? לדוגמה, דברים שקורים היום והם אמיתות שסוג מסוים של אנשים לא רוצה לשמוע. תראה, כמו שאני רואה את זה מבחינת האמונות שלי עצמי, כן. אנחנו ראינו במשטר הרוסי, אחרי המהפכה, כן, מבחינה היסטורית, נקודת מפנה בשיטה איך האנושות מתנהלת. כלומר, השיטה הקפיטליסטית, כן, שהיום קוראים לה בשם היפה הזה ניאו-ליברלית, והיא קיימת היום, והיא היום אכזרית כמו שהייתה, אולי יותר מאז, כן, אבל זאת השיטה השלטת, כן. היא ניצחה למעשה כל מקום כמעט בעולם, כן, והיו משטרים סוציאליסטיים, כן. אנחנו רצינו בכוח להאמין ששם יש זרעו זרעים שינבטו ויצמיחו חברה מסוג אחר. אנחנו לא היינו באמת מעורבים עמוק בהיסטוריה הרוסית, וזה לקח זמן עד שהבהרנו לעצמנו שזה לא יכול להיות מה ששמע, שעד לנפילת המונרכיה,
כן, עד שהצאר האחרון הלך, ניקולאי השני, במלחמת העולם הראשונה, ומיד קמו הצבא האדום, אחרי מלחמת האזרחים מול הלבנים, הם חסרו שלב, לא היה להם, זה הלך ממצב של פוידליזם, מהאנשים שהיו צמתים. צמיתים. כן, צמיתים. והיה שם איש שרצה לעשות את זה בשם קרנסקי, המנשוויקים, אבל לא היה להם את הכוח, כי לנין היה האיש אז, לא סטלין. סטלין אחר כך דחק את לנין, ולנין נפטר גם מוקדמות, כן. זה גרם לזה מדיקטטורה לעבור למשטר סוציאליסטי, דמוקרטי, זה לא עבד. לכאורה דמוקרטי בעצם, זה לא... לא, זה לא יכול היה לעבוד. כן. זה מדהים מה שאתה אומר. כלומר, הדומה, הפרלמנט הרוסי, ביסוד לא השתנה מהצאר, אז במקום הצאר בא צאר אחר בדמותו של סטלין. זה מאוד מעניין מה שאתה אומר היסטורית, כי גם אחר כך, בסוף שנות ה-80 כשזה נופל, אז זה בבת אחת נופל מקומוניזם להכל פתוח, לקפיטליזם חזירי, טייקונים. נכון, אבל תראה, הפצצה הגדולה נפלה עם נאומו של חרושצ'וב בוועידת ה-20. כן. שמתוכם קם האיש שאמר, לא שחרושצ'וב היה איזה צדיק גדול, כן? הוא עוד לא הביא את השינוי. זה היה שלב, כן? רק אחר כך, פולקצ'וב, הוא כבר בא, כן, זה כבר היה שלב מעבר. חורצ'וב עשה את שיא המתח מול קנדי. נכון, נכון. בכל אופן, בתור חברה כשלנו, אני ראיתי בקיבוץ ביטוי עליון למעשה סוג של קומוניזם. לא הקומוניזם הפוליטי, הקומוניזם, קומונה כאורח חיים. כלומר, אנשים שאין ביניהם מעמדות. אנחנו כולנו מעמד אחת. מה שקראו מרקס, חברה על-מעמדית. ושזה היה החזון של מרקס, ליצור עולם על-מעמדית, שלא יהיו מעמד מדכא עליון ומעמד מדוכא, אלא ימצאו את הדרך. עד עכשיו כנראה שהטבע האנושי עוד לא יצר את האדם, את ההומו ספיאנס של היום, הוא עוד לא עונה לצרכים האלה. כן, אני חושב שבהיסטוריה הקדומה מאוד מתישהו, הוא כן היה חברה על-מעמדית, משהו השתבש. טוב, הייתה חברה שבטית. כן. כן, כי בתנאים קשים, חברה שבטית, וקיבוצים גם כן סוג של חברה שבטית על רמה יותר מתקדמת, קיימת ערבות ההדדית. כלומר, אנחנו מניחים מראש שיש אנשים יותר חזקים, עם יכולות יותר חזקות, ויש אנשים יותר חלשים. ובקומונה הזאת כולם זוכים לאותן הזכויות. וכל אחד תורם, זאת הייתה הסיסמה שלנו אז, לכל אחד לפי יכולתו, ולכל אחד לפי צרכיו, בסוגריים, על פי האפשרויות הכלכליות. כן? וזה מה שניסינו להגשים. ואני רוצה להגיד, בכל אותם השנים, והיום אני מתייחס לזה כאל סיפור של דור אחת, כן? ולא מקרה, אני אסביר גם.
אבל אחרי כל השנים האלה, אני יכול להגיד שזה עבד. זה עבד. הכסף בשבילנו, אנחנו לא התייחסנו לכסף. הערכים החומריים האלה בכלל, למרות שהיו חלק באו מבתים צנועים מאוד, ממשפחות עניות, וחלק באו ממשפחות בורגניות, כמוני, כן? אבל זה לא שינה. אנחנו מצאנו שפה משותפת, דרך משותפת, כן? ועובדה שזאת הייתה חברותה, כן? היו יחסים, כולם היו פחות או יותר אותו גיל, נניח בהפרשים שעד 8 שנים, צעיר יותר, מבוגר יותר, כן? גם מן המוצא המשותף, כלומר הייתה חברה די הומוגנית, כן? וזה החזיק מעמד, אבל אנחנו הרי לא, הילדים שלנו, אנחנו לא עשינו שטיפת מוח. יש קומונות דתיות בעולם, כמו הלותרים בארצות הברית, שהם מחזיקים דורות. למה? כי הם מגיל צעיר, הילדים זוכים לשטיפת מוח. הם נכנסים לדרך מסוימת ובה הם הולכים. אם כי יש גם שם מי שבורחים, כמו שבורחים מהחברה החרדית, כן? חוזרים בתשובה, חוזרים בשאלה, כן? ועוזבים. והופכים לחילונים. גם התופעה הזאת קיימת יותר ממה שחושבים אפילו. כן? אבל קשה, שכננו יצחק בן אהרון מגבעת חיים, ז"ל, היה אומר, או כותב בספרו, שכל דור צריך לעשות את המהפכה שלו. אתה לא יכול להוריש מהפכה מדור לדור. ואנחנו גם בחינוך שלנו, אנחנו רצינו לחנך את הילדים שהם לאנשים אוטונומיים מבחינת חשיבה, שהם ידעו כל אחד לחוד מה הם רוצים בחיים, ושהם לא יהיו אוטומטיים. זה היה לנו חשוב. ואנחנו עשינו את זה, למרות שהם בתנועות נוער, והיו סמלים, והיה כל זה, אבל ביסוד, מבחינת הערכים, מבחינת פירושים היסטוריים, ההיסטוריה וכל זה, היו צריכים להגיש להם הכל ככה שמעורר אותם לשאלות. כן, מי שלא שואל, כן, ילד חרדי לא שואל שאלות. שם אסור לשאול שאלות. מי ששואל שאלות מתייחסים אליו בחשדנות. איפה אנחנו? בוועדות. אנחנו בשנות ה-50, מעניין אותי, אתה אומר אחרי נאום חורצ'וב, איך זה משפיע על השומר הצעיר ועל התפיסה. זה לא אמור להיות, זה לא שזה ההשפעה, כי אתה נתת את התמונה של החיי יום-יום כאן. אתה מתאר את זה שאתם מרגישים שאתם האידיאל שמגשים קומוניזם אמיתי בקיבוץ, בתוך מדינה שהיא בשנות ה-50 די סוציאליסטית. תראה, אני 2 השתתפתי פה במועצה האזורית במסגרת החוגים למבוגרים, בחוג לכתיבה יוצרת. ובין יתר הדברים, סיפורים שכתבתי, כתבתי סיפור אחד, שישבנו בפרדס, וביניהם היה חבר שנזכרתי קודם, שכבש את ברלין. אפילו היה לו איזה רסיס פה בפנים, שהחליטו לא לגעת פה. הייתה לו צליעה קלה, כן. והוא היה זה
מה שנקרא באנגלית זה eye opener, זה שפקח את עינינו. אבל כשאנחנו ישבנו בהפסקה בפרדס, יחד איתו, כן, והתחלנו להתווכח, אז תמיד היו צעירים ממני שם, הם לא רצו לשמוע מה שהוא אומר. היה לנו קשה לעכל את הסיפורים האלה. אבל בסופו של דבר, הוא סך הכל סיפר את האמת, את העובדות, כפי שהוא ראה אותם, והתנסה בהם אישית. כן? אז זה אומר את הכל. אחרי שכל זה קרה, והמשטר הסובייטי עם כל הגרורות המדינות מסביב קרסו עד למזרח גרמניה, ברור. זה כבר שנות ה-80. כן, זה, טוב, אנשים הופכים קצת ציניים אז. כן, אבל בוא ניכנס אז אולי לתחילת שנות ה-60, המדינה מתבססת, אבל בעצם אתם יושבים לא רחוק מהגבול. רוב השנים הראשונות של המדינה. נכון. ולגבי התפיסות שלכם, של הקיבוץ ושל השומר הצעיר, שאתם עדים לחלק לסיפור של קקון, ומתפתח בעצם הנושא הזה של הערבים וזכות השיבה והכפרים, איך אתם רואים את זה? תראה, בקיבוץ ארצי היה חוק של אנשים, קראו להם הערביסטים, אלה שממש אנשים משכילים, כן. היה, איך קראו לו, הוא ישב ככה בכלא, האשימו אותו בריגול, בפגישה עם סוכן, אהרון כהן. אהרון כהן מקיבוץ עמק, שמה, על יד טבעון, קיבוץ. לא חשוב, והיו בעין שמר, היו... משמר העמק. לא משמר העמק. בהזורע כן, היה... הם בדליה, הם היו אנשים רציניים מאוד, בעלי השכלה רצינית. ובשלב הראשון המוקדם, הם הטיפו למדינה דו-לאומית. לא יאומן. אז חשבנו, זה יהיה הפתרון הטבעי. הם ואנחנו, כן, הם רוצים לחיות, ואנחנו הרי לא רוצים לגזול מהם שום דבר. ואנחנו סך הכל רוצים מה שהאו"ם נתן לנו את העצמאות. וזה לקח הרבה שנים. עד שהיום אנחנו יודעים, מי שהיום רוצה מדינה דו-לאומית, זה למעשה אלה שלא רוצים להחזיר שום דבר ולהגיע לשום פשרה מדינית עם הפלסטינים, נכון? ודווקא היום אנחנו אלה שאומרים זכותם למדינה, כמו ליהודים למדינה, כל אחד המדינה שלו, כן? אז אני חושב שהיחס שלנו, היינו גם יותר מאוחר פועלים ערביים, כן? בשנים הראשונות לא היינו שכירים באופן מוחלט. הייתה סיסמה עבודה עצמית. היה בתוכנו קבוצת בניין עצמאית שאנחנו בנינו את הבתים בעצמנו, בלי שכירים. כן, היו... וגם בחקלאות הסתדרנו באמצעות גיוסים. היו לפעמים עבודות המוניות שפשוט צריכים לקטוף, אז באו אחרי הצהריים, זה היה מחזה בלתי רגיל. נשים וילדים, משפחות שלמות, כולם באו לפרדס, ותוך זמן קצר מילאנו, יכולת לשווק לפי מכסה כך וכך בוקסים של פרי הדר, וכדי למלא את זה לא היו מספיק ידיים עובדות.
כל הקיבוץ היה בא. או בשדה היינו עם קומביין, כן, קוצרים את החיטה, את השעורה, והשקים עם הגרעינים נשארו בשדה. ואחרי העבודה היו יוצאים בגיוס כל הגברים, כל מי שהיה לו כוח, והבאנו את השקים הביתה, אפילו בחשיכה בערב. הכינו לנו בחדר אוכל איזה חתיכת עוף ובירות. זה היה מחוץ, בנוסף לעבודה, כן? בכלל לעבודה, אנחנו לא עשינו חשבון ממתי ועד מתי. איפה? אני זוכר שאני הייתי עם החבר שלי איזו תקופה, גידלתי מלונים. אז אחרי הצהריים עמדנו על יד שולחן מיון עם ארגזי תנובה, אלה מעץ שהיו אז, ואז אשתי הייתה באה עם הילד הקטן, ב4:30, 5 אחרי הצהריים הביאה לנו קפה ואיזה עוגיות, כי אנחנו עבדנו ממש בלי שעות, כן, בלי שעות. ההזדהות של החברים עם הקיבוץ ועם מה שעשינו הייתה עצומה, והייתה גאוות יחידה. הייתה גאוות יחידה, והיה לנו גם במה להתגאות, היו לנו הישגים. אני זוכר שעם החבר שלי שגר בבית הזה, הוא בא איתי מאנגליה, הוא גם כן היה מעורב בבויז עם אשתו, בהוסטל אחר, ואיתו עבדתי איזו תקופה בפייחה, וגידלנו אבטיחים, ומה רציתי לומר? ניתק לי המחשבה, נתקע לי. כן. כן. הוזמנו על ידי משרד החקלאות למקום בחיפה, ביתנו, אני לא יודע אם זה עוד קיים, ושם מנכ"ל המשרד שהיה אז גבעתי, חבר קיבוץ בעצמו, הוא היה מנכ"ל משרד החקלאות, קיבלנו פרס על הישג שגידלנו, השגנו 300 קילו תירס בגידול בעל. וגם בבריכות דגים, אנחנו הרי עשינו בריכות דגים, היה לנו שטח קרקע עם אדמה בלתי חדירה על המים ולא ראויה לעיבוד חקלאי, ואחרי בדיקות קרקע החלטנו ועשינו 500-600 דונם בריכות דגים. וגם החבר'ה שעבדו שם בחיים שלהם לא היו, הם הלכו לקיבוצים, למדו את זה, והגיעו להישגים אדירים, גם פעמיים זכו בפרסים על יבולים גבוהים בדגי בריכה. אז כן. טוב, עוד איזה ועדה, עמדתי ועדה פוליטית, ועדת בריאות. הייתה לנו אפילו ועדת הנצחה. כן, ועדת הנצחה הייתה לה הרבה פעילות, לא רק עניין של להנציח את זכרם של חברים שהלכו לעולמם, אבל אנחנו עשינו, היות ויש לנו הרבה אנשים שהם נפגעו, או משפחותיהם נפגעו מן השואה, ויש לנו גם ניצולי שואה, חברות עד היום הזה, עוד חיות היום, עם המספרים חקוקים על זרועותיהן, כן? אז עשינו מפעל להנצחה, עשינו פנקס עדות, והזמנו את החברים שכל אחד יגיש רשימה של נספים בשואה מקרובי המשפחה מדרגה ראשונה ושנייה, לא מעבר לזה. ואתה לא היית מאמין. אנחנו הצבנו ספר, נזדקקנו באיש מקצוע
אומן בנתניה, השקענו בזה כסף, ויש לנו חדר הנצחה גם לנופלים, וגם שם נמצא פנקס העדות, ועשינו פינת הנצחה על יד חדר האוכל, על יד המועדון, כן, עם פסוק כתוב, משהו מוצף יפה מאוד. ושם זה מסורת בקיבוץ המעפיל, מדי שנה ביום השואה, בערב יום השואה, יש התכנסות של כל האוכלוסייה, ואנחנו מעלים תוכנית משלנו לזכר הנספים בשואה. כן. לגבי נופלים במערכות ישראל, לפני שאנחנו מגיעים לששת הימים, גם לסיפור האישי שלך, אבל לגבי נופלים, במלחמת העצמאות לא היו נופלים מהעוגן, לא היו חללים. במלחמת השחרור? כן. כן היו. כן היו? חבר הכי טוב שלי. חבר זה כן יעקב. לא, אני מדבר על העוגן. על אתה אמרת על העוגן? אני התבלבלתי עם העוגן, מדבר על המעפיל. במעפיל זה יעקב. במעפיל החבר, כן, החבר שלה, מהגרעין שלה. ואחר כך ב-56, או בתקופת הפדאיונים וכל הזה, היו עוד... לא. היה ברשימה מופיע מי שהיה התגייס לצבא הבריטי, והיה על אונייה שטובעה. זאת אומרת, הוא נהרג במלחמת העולם השנייה, במלחמה נגד הגרמנים, בצפון אפריקה, כן, התגייס. אז הוא נחשב גם כן כקורבן מלחמה. אתה רוצה שנעשה הפסקה קטנה? נעשה רגע הפסקה. כן, כי... אוקיי, אתה תבחר מה אתה רוצה לספר. רגע, מה אתה רוצה עכשיו? מה רצית לדעת? רגע, תראה, אנחנו נקבע עוד פגישה, יש לנו זמן. אז בוא נשאר כרונולוגית כרגע. אתה מספר על קיבוץ המעפיל בשנות ה-50, והתמונה, גם מבחינה פוליטית, עוד מבחינה חברתית, מבחינת חקלאות, חגים, הוואי, קליטה של השואה, כל מיני דברים. על חקלאות לא אמרתי דבר וחצי דבר. על חקלאות לא אמרת. אתה רוצה להגיד? ואני חקלאי. אז קדימה. אז איפה יושב החלק הזה? כי אני אגיד לך למה, העלינו נושא אחד, את הנושא הזה של הכפרים הערביים ושל המקום, של התפיסה הפוליטית של מדינה דו-לאומית, של השומר הצעיר, ואם תרצה תבחר תדבר על זה, או על הפרק היום יום שלך, התפקיד שלך, התרומה שלך למפעל הזה. בסדר. אוקיי. אני תרמתי בעיקר הם בחקלאות וכמובן בתחום החברתי, מזכיר קיבוץ, בכל ועדה אפשרית שאתה רוצה שהייתי. כן, הייתי גם שנה אחת, הייתי שליח בקיבוץ הצעיר, שלחו אותי בתור מדריך חברתי, קיבוץ שדה יואב. כן. על יד נקבה. אוקיי. זה היה דווקא ב-73, שתפס אותי שם במלחמת יום כיפורים, שכל החבר'ה הצעירים הלכו למלחמה ואני נשארתי עם האימהות הצעירות, עם התינוקות. חוויות לא חסרות לי בחיים, אני מבטיח לך. זה אתה כבר יודע אפילו. אז אני רוצה שתספר, אז בוא, אני בכל זאת, גם אם נעשה עוד פגישה מבחינת, כי יש לך 3 ילדים? כן. אז בוא נראה, הראשון, הבכורה? כן. זאת אורית? לא, אורית לא. לא, עודד. עודד שהוא נולד ב-49. נכון. אוקיי. ואחר כך אורית? ואחר כך עזרא. עזרא הוא זה שנפגע בששת הימים.
הוא לא נפגע במלחמה, לא במלחמה. הוא נפגע על ידי פוליו כן. שתפס בעזה. אז רגע, אז מה היה? מתי, באיזה שנה זה היה? זה שב-76. 76. אוקיי. זה היה 10 חודשים אחרי שהתגייס, או משהו כזה. הוא עוד לא גמר שנה. אז ספר... הוא היה בסרט צנחנים. תראה, אנחנו עושים את הוא הלך בעקבות האח שלו, שגם הוא היה בסרט צנחנים. כן, עודד. רק הוא היה במלחמת התשה, היה במלחמה. הוא היה במבצע שדואן למשל, אם אתה יודע מה זה. לא. הורידו אותם על אי מצרי, כן, כן. בים סוף. כן. כבשו את האי. זה האי גרין. לא האי גרין, שדואן. שדואן, אוקיי. והכוונה הייתה שמה, כן, לפוצץ רדאר וכל מיני מתקנים. אבל היו להם 3 הרוגים, והוא, הבן שלי בתוך הסרט, הוא היה גם, הוא טיפל בפצועים, החובש. היה חובש קרבי, כן, והיה מגבעת חיים היה הרוג אחד בתוך הסיירת, סיירת צנחנים, כן. חיים בר-לב היה הרמטכ"ל שזה קרה. אז מה קרה בדיוק באירוע הזה בעזה? הם היו בניווטים, והם כנראה, הם שתו מים לא טובים. ואז היה בעזה, היה פוליו. והוא היחידי שנפגע? הוא היחידי שנפגע, למר הגורל הוא קיבל חיסון, אבל החיסון התברר בדיעבד לא נקלט. בעקבות זה עוד נתנו חיסון עוד הפעם לכל אותה קבוצה שהוא גדל בה. כן? והוא 100 פלוס, כן? הוא בלי יכולת, יש לו מלווים 24 שעות ביום, צמוד. אז זה קרה תוך כדי השירות הסדיר שלו? 10 חודשים בצבא הוא היה. כן, היה לו, המ"פ שלו היה דורון אלמוג. כן. מי שאחר כך היה לאלוף. כן. כן, זוכר אותו, הוא היה בא לבקר אותו בתל השומר. כן, טוב, הוא נפגע מאוד קשה, הוא יצא בקושי חי. כי הוא היה מונשם במשך חודשיים, לא יכול לנשום בכוחות עצמו. ואחרי זה... הם הגיעו לכאן. כן. הם יהיו שם בינתיים עוד. והוא היה שנה וחצי בתל השומר בשיקום. כן. השיקום לא סיפק אותנו. ואני יצאתי עם אשתי לחו"ל, היו לנו קשרים. היינו ב4 ארצות, זה סיפור בפני עצמו. אני תיעדתי את זה גם כן. ובסוף הגענו למקום הכי מתאים לו, ושם היה לי מאבק גדול לאשר לו את זה על חשבון משרד הביטחון, והצלחתי בסוף. הכל סיפור בפני עצמו. ויצאתי איתו בהתחלת ינואר 47, חצי שנה בבית חולים שיקומי בדרום גרמניה. וזה מאוד קידם אותו. אחר כך הוא היה בקיבוץ כמה שנים. מבחינת התקשורת שלו, התקשורת עם העולם היא רגילה? הכל, הוא מנהל בית קפה. אוקיי. הוא המנהל הכלכלי. זה רק השיתוק של הגוף. כן, לא, הוא אדם יותר נורמלי מאדם נורמלי, אני אומר לך. גם מבחינת האופי שלו. כלומר,
הוא פשוט מתעלם ממצבו הפיזי. הוא אדם, אני כל פעם מחדש, כן, מעריץ אותו. כן. איפה הוא חי היום? איפה הוא גר? בחופית. הוא בנה לו בית, קיבל בית, משרד הביטחון. בית יפה יש לו. ומתי זה היה הסיפור של הבית קפה? מתי זה התחיל? זה התחיל הרבה יותר מאוחר. כן. שרבין החליט, זו הייתה תקופה שהייתה בדיוק איזה מין תנועה כזאת להקמת הרבה תחנות דלק. כן. הוא אמר, למה שלא ניתן לנכי צה"ל פגועים מאוד תחנות דלק? הוא עשה את זה, וקודם הייתה רשימה, מי שמעוניין, והוא נרשם. הייתה תחנה או הייתה בית קפה? התחנה לא שלו, לא, זה אתה. הבית קפה שלו. אוקיי. נדע? Sit inside the kitchen. זהו. אז השיקום היה בגרמניה העיקרי? לא, רוב הזמן הוא היה בתל השומר באגף השיקום של משרד הביטחון. כן. כן, אני כמעט במשך שנתיים אני לא זזתי מצידו. השקענו כל מה שאפשר. אוקיי. אז זה 1976, כי אני חשבתי שזה ב-67, אז אני רוצה רגע לחזור ל-1967 מכמה כיוונים. אחד, כאיש השומר הצעיר, כל הנושא הזה של, תקרא לזה שטחים כבושים או שטחים משוחררים, משני הצדדים של ההגדרות של זה. מצד שעוד מכיוון אחד, איך זה משפיע על הקיבוץ גם מבחינת פתאום עם הגבול, עם היחסים עם השכנים, אם יש נופלים מהקיבוץ. 1967, קיבוץ המעפיל, תן לי תמונת מצב. רגע, אנחנו מקליטים. בוודאי. כן. קודם כל יש הרבה מגויסים כבר, ב-67, מבני הקיבוץ, והיה לנו מזל גדול מאוד, כן, שלא נפגעו למעשה במלחמה, אבל אני בעצמי ראיתי, כן, איך שיצאו השיירות על ידינו, מזרחה, בכיוון טול כרם. ליבי היה קשה על כל הסיפור הזה, כי אני איפשהו עמוק בליבי, אני בכלל נוטה לפציפיזם, אבל ברור שהייתי נתון במציאות מסוימת. לומר לך, אני הייתי לילה בשמירת לילה בקיבוץ. באותו לילה, שבאמצע לילה, האלוף הוד, מפקד חיל האוויר, מוטי הוד, כן, הודיע שהושמד חיל האוויר המצרי על הקרקע, כן. אז הייתה אופוריה, אני לא יכול להגיד שנשארתי אדיש לאופוריה. לא נשארתי אדיש. אני בכל אופן רציתי להגיד לך, אני כתבתי סיפור, בין היתר, כתבתי גם סיפור, כן, זה בדיעבד כמובן, בחוק לכתיבה יוצרת, על הנושא הזה, ועל האמירות המפורסמות של משה דיין. מוטב שרם בלי שלום, מאשר שלום בלי שרם. אם זה זכור לך. בוודאי. סיסמה איומה, כן? וזה לעומת בן גוריון, שגם בן גוריון היה פעם סיסמאות. אחרי מבצע סיני ב-55, כן? הוא אמר, זה קם הבית השלישי.
אבל עד שהיו שני נשיאים אז, הנשיא אייזנהאואר של ארצות הברית והנשיא בולגנין בברית המועצות. ובנושא הזה הם הגיעו להחלטה משותפת שהכריחה את הישראלים לסגת. והיה עוד ויכוח בבן גוריון ויגאל אלון. יגאל אלון אמר, ניסוג עד אבו עגלה. בן גוריון אמר, מפנים את הכל. היה ריאל פוליטיק, מה שנקרא. הוא הבין שמול הנשיאים של שתי המעצמות העל, איתם לא כדאי להתווכח. כדאי להרים את הזנב ולצאת. כן. אבל משה דיין, גם כן, ביום הכיפורים, הכריז יום כן, הבית השלישי עומד להיהרס, עומד לרדת לטמיון. אם יש לך, אם אתה זוכר את זה. אז אנחנו רואים גם את מנהיגינו הגדולים, הגיבורים, כן. ואני קראתי בעיון רב, לא יודע אם יש לי את הספר של תום שגב, זה נקרא 1967. ושם הוא רוצה להוכיח, אני לא יכול להגיד ב100%, אם אני יכול לתת יד למסקנות שלו, שלמעשה גם מלחמת ששת הימים היה מלחמת ברירה. כן. כי הרי בכל העולם, ממש עד לפרוץ המלחמה, עד לירייה הראשונה, אנחנו היינו הכי מסכנים. היינו מאוימים בצורה איומה על ידי נאצר וצבא המצרי ששכן כבר במצרים ועמד כאילו לתקוף אותנו בכל רגע. אז זה נושא עד היום הזה, אני חושב, שנוי במחלוקת, אבל אני אף פעם לא יכול להתלהב מן האופוריה שתפסה את הישראלים, שפתאום אמרו, ודגלנו מתעופפים מן ההר ועד הים, מסיני ועד לסואץ. לא דיבר אליי, כי אני הייתה לי תחושה קשה. אני חשבתי שעל הניצחון הזה עוד נשלם. ואכן, אני לא נביא, לא בן הנביא, אבל איפשהו המצב התעמת. התחושה הזאת התעמתה. כן. אבל מבחינת המשפחה, ב-67 עדיין לא הייתי מעורב. כן. הבן הבוגר התגייס שנתיים אחרי, ב-69. כן, ב-69, ואז התחיל כבר אחרי זה, אחרי זמן קצר, התחיל מלחמת ההתשה. אבל פרט אחד אני רוצה עוד לספר, וזה נוגע לבן הצעיר. הבן הצעיר היה יחד עם חבר, גם כן בן הקיבוץ הזה, ועוד בן מקיבוץ השכן, עין החורש, הם היו בטירונות בגדה. וההורים שלהם ואשתי ואני החלטנו שבת אחת אנחנו ניסע לבקר את הבנים. הם לא קיבלו חופש לבוא. אנחנו ניסע לבקר בשבת הם לא עושים שום דבר. נסענו והגענו, מצאנו את המקום ומגיעים לכניסה למחנה, היה משיג ג'. אמרנו לו, אנחנו רוצים לראות את הבנים. הוא אומר, אבל הם אינם. איפה הם? הוא אומר, הם בסבסטיה.
איפה סבסטיה? הוא אומר, תיסעו פה, תיסעו שמה, זה לא רחוק מפה. נסענו לסבסטיה. וכמו שאנחנו מתקרבים לכניסה למקום, אנחנו כבר רואים את הבן שלנו. הוא מברך אותנו, הוא אומר, אתם יכולים להיכנס, אתם רוצים. לנו אסור להיכנס, אנחנו רק שומרים מבחוץ על המקום. נכנסנו פנימה, מצאנו שם את הרב לוינגר, זה היה יום שבת, עם תלמידיו, קבוצת תלמידים, הוא הביא שם שיעור, ראינו שם אנשים שבשבת כנראה זה היה מצב של פיקוח נפש, דוחה שבת. מבחינתם גאולת הארץ דוחה שבת. זהו, אז שם בסירים גדולים על אש יכינו איזה מרק או משהו, וראיתי גם כמה כאלה פייטרים תל אביבים, חילונים, עם חגור, עם אקדחים בו. תמונה, זאת הייתה התמונה. תפסו את סבסטיה, כן? ולמטה בעמק ראיתי התמונה חרוטה בזיכרוני, איזה פלח ערבי עם המחרשה הקטנה, עם סוס אחד, חרש את אדמתו. זה היה התמונה, אותה סבסטיה, כן? שגם נשיאנו פרס לא יצא כל כך טוב ממנו, כן? כי הוא היה שר ביטחון באותה זמן. והם התעקשו כמובן, זה היה הצעד הראשון, שמה קבעו את גורל ההתנחלויות, במקום הזה. ורבין היה ראש ממשלה, כן? בפעם ראשונה שהוא היה ראש ממשלה, כן? אז נדמה לי ככה. ודאי, פעם ראשונה, ודאי, כן, 76. כן. ואז הגיעו לפשרה הידועה שפרס אמר, אנחנו נפנה אותם למחנה צבאי קדום. וממחנה צבאי קדום יצא קדומים, ההתנחלות הוותיקה של הגברת וייס, הכי קיצונית, אחת הכי קיצוניות בין המתנחלים, ממחנה המתנחלים. טוב, אז זה היה חלקו של הבן שלי, שמאוחר יותר קרה לו מה שקרה לו, אז הוא היה... זה לא הרבה אחרי זה, זה 76. סבסטיה זה 76. כן. ב-76 זה, באיזה חודש זה קרה לו האסון? זה קרה בדיוק קרוב לסוכות. אני הייתי יחד עם אשתי, קיבלנו חופשה בבית בוסל בצפת. זה היה מקום שהתנועה הקיבוצית היה לו בית נופש. כן? ובאמצע נופש קיבלנו טלפון שהחתן שלנו בא לקחת אותנו לתל השומר. מה קרה? ואז התחיל הסיפור. הוא היה פה בסוף שבוע, וזה, חום גבוה, וזה וזה, ולקחו אותו, וקצין העיר נתניה, ובדקו ואמרו, אשפוז, מיד לתל השומר. טוב, אבל לא אכנס לסיפור עצמו עכשיו. כן, תראה, מה שאני, בסיפור שלך, הפרקים ההיסטוריים, עכשיו רק ממה שסיפרת היום, הסיטואציה הזאת שהיסטוריה היא תמונות, היא אירועים, ושני דברים חרוטים לי היום מהשיחה איתך שהם תמונות היסטוריות. אחד, זה העבודה שלך בשדה עם שני החבר'ה שהגיעו מברית המועצות, והם אלה שמספרים לך את האמת האמיתית. כן. ושמה, בימים ההם, בלי אינטרנט, בלי כלום, האמת עוברת בין אנשים, מצליחה או לא מצליחה לעבור, אבל היא נאמרת. ועוד נקודה היסטורית זה איך, בגלל שאתה נוסע לבקר ביום מסוים ב-1976 את הבן בבסיס,
כן. אתה מצליח להגיע ולהיות עד בעיניים, נכון, לאירוע נכון, המכונן נכון, הזה בתולדות נכון. זאת הדרך הכי יפה לדעתי ללמוד היסטוריה, כי אצלך זה היה חלק מהחיים, אני עכשיו לומד מזה. כן. שיעור, וזה שזה מצולם זה יעבור הלאה. כן. זה פנטסטי. בסדר. אז בוא נעשה הפסקה, אנחנו עכשיו כבר שעתיים על המצלמה. כן. אנחנו נקבע עוד פגישה. בסדר. אז נעשה איזה... אלא אם כן אתה רוצה עוד איזה משהו, או אתה רוצה עוד פרק היום, או עוד משהו קטן על התקופה הזו. אני לא יכול לעכב אותם. בדיוק, אז בואו נשחרר אותם. נכון. מה, רצית להגיד? רציתי להגיד שאנחנו הכרנו ב-39, כאשר שנינו היינו נאלצים, או זכינו לעזוב את גרמניה בעוד מועד לפני מלחמת העולם השנייה, ומצאנו עצמנו סוג של יתומים, שהמשפחות שלנו נשארו מאחור, ועשינו הכרה באנגליה. ובאנגליה ב-43 גם ניסינו נישואים אזרחיים. אף פעם לא התחתנו בטקס דתי, כי זה לא בדיוק היה לפי זהו. וכל השנים יחד עשינו עבודה, גם עם הבנים, עם הבויז. חווה היה לה תפקיד מרכזי בנושא הבנים ניצולי השואה ב-45, באולטן, בהוסטל שלנו, ואחר כך עשינו את העלייה בית יחד, ואת כל השנים בקיבוץ יחד. היא בתור מורה למלאכת יד, הייתה יותר מחנכת מאשר מורה, וזהו, עד שתפס את האלצהיימר לפני 11 שנה. ובכל התנהלותה עד עצם היום הזה, אני חושב שהיא קצת עושה צחוק מדוקטור אלצהיימר. כי היא כל כך רגועה, מאמץ פיזי טוב, אוכלת טוב, ישנה טוב, ואוהבת שעות ארוכות להקשיב למוזיקה קלאסית. זהו, ואני מרגיש עם כל זה שאני לא למד, כן? ומהיום הראשון החלטנו שהיא תישאר בבית, ודחיתי כל רעיון להעביר אותה לבית הסיעודי של הקיבוץ. ובדיעבד אני לא מצטער אפילו רגע אחד על ההחלטה הזאת. נכון, חווה? נכון. הילדים והנכדים מריצים אותה, והם לא נרתעים, כמו שזה קורה במקרים כאלה. הם באים, נכנסים פה, ניגשים אליה, הם יודעים בדיוק מה מצבה, מדביקים לה נשיקה ללחיים ואומרים לה, סבתא, מה שלומך? זהו.